מוריי ורבותיי, אנחנו בעזרת השם פותחים פה סדרה של הלכות ריבית. סדרה של הלכות ריבית. באמת צריך לדעת שהלכות ריבית זה מהלכות החמורות ביותר, והרבה לא יודעים את הפרטים של הלכות ריבית. בואו נפתח במה שכתוב בתורה. בתורה כתוב, אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך, לא תהיה לו כנושה, לא תסימון עליו נשך. כתוב עוד בתורה בחומש ויקרא, וכי ימוך אחיך ומטה ידו עמך, והחזקת בוגר ותושב וחי עמך. אל תיקח מיתו נשך ותרבית, ויראת מאלוקיך, וחי אחיך עמך. עוד כתוב בתורה, את כספך לא תיתן לו בנשך, ובמרבית לא תיתן אוכלך. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, לתת לכם את ארץ כנען, להיות לכם לאלוקים. גם כתוב בתורה בחומש דברים, לא תשיך לאחיך נשך כסף, נשך אוכל, נשך כל דבר אשר ישך. לנוכרי תשיך, ולאחיך לא תשיך, למען יברכך השם אלוקיך בכל משלח ידך, על הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה. אנחנו רואים שהתורה מזהירה הרבה מאוד על איסור ריבית. ברמב״ם כתוב שאדם שמלווה כסף בריבית, המלווה פירושו אדם שנותן את הכסף בריבית, נותן אותו בהלוואה ומקבל עליו תוספת, יעלו לעבור בשישה לווים. את כספך לא תיתן לו בנשך, ובמרבית לא תיתן אוכלך, אל תיקח מאיתו נשך ותרבית, לא תסימון עליו נשך, ולפני העיוור לא תיתן מכשול, ולא תהיה לו כנושה. הלווה זה שמקבל את ההלוואה בריבית, הוא עובר בשני לווים, לא תשיך לאחיך, ולפני העיוור לא תיתן מכשול, ויש אומרים שעובר גם בלב שלישי, והוא, ולאחיך לא תשיך, וכן גם עובר בעשה. צריכים לדעת שאיסור ריבית הוא מהאיסורים החמורים ביותר, אבל בוא נגדיר מה זה בכלל איסור ריבית. איסור ריבית שייך בכל דבר שאדם מקבל על מלווה, מקבל מהלווה תמורה בעבור ההלוואה שהוא נתן. בין אם המלווה שנתן את הכסף בהלוואה מקבל בתמורה כסף, בין אם הוא מקבל בתמורה אוכל, בין אם הוא מקבל איזושהי טובת הנאה, כגון להשתמש בדירה שלו, להשתמש במכונית שלו, לפי התנאים שנדבר בהמשך, ואפילו לברך או לשבח את המלווה שנתן לו הלוואה. לשבח או לברך את המלווה בפניו, עבור ההלוואה שהוא נתן, גם כן אסור ללווה לעשות כן. זאת אומרת, אנחנו רואים שאיסור ריבית זה לא כמו שהצטייר לנו עד עכשיו, שאיסור ריבית זה אומר שאני נתתי לך 1,000 שקל, ואתה על מנת שתחזיר לי 1,200 שקל. יש עוד הרבה דברים שהם הרבה יותר דקים, שגם הם נכללים בכלל איסור ריבית. ואת זה נראה בהמשך, מה נכלל בכלל איסור ריבית ומה לא. רק נסביר לפני כן מה החומרה של איסור ריבית. בגמרא במסכת במציאה דף עין א', בגמרא כתוב, בואו ראה כמה סמיות עיניהם שמלווה בריבית. כמה הם כמו עיוורים, אלה שמלווים בריבית. הרי אדם שקורא לחבר שלו רשע, יורד עמו לחייו. רש"י מסביר, אדם שקורא לחבר שלו רשע, רגיל להתקוטט איתו כאילו היכהו, וכאילו בא להורגו. ואדם שמלווה בריבית, הוא בעצם מביא עדים, ולבלר וקולמוס ודיו, וכותבים וחותמים, פלוני זה כפר באלוקי ישראל. עוד בגמרא כתוב, תניא רב שמעון בן אלעזר אומר, כל מי שיש לו מעות ומלווה אותם שלא בריבית, עליו הכתוב אומר, כספו לא נתן בנשך, ושוחד על נקי לא לקח, עושה אל אלוהימות לעולם. הלמדת שכל מי שמלווה בריבית, נכסה מתמוטטים. והגמרא שואלת, הרי אנחנו רואים שאנשים שלא מלווים בריבית, ובכל זאת הנכסים שלהם מתמוטטים, הגמרא אומרת, הללו מתמוטטים ועולים, והללו מתמוטטים ואינם עולים. זאת אומרת, רואים בגמרא, כמו שהזכרתי במציאה דף עין א', שאדם שמלווה את הכסף שלו בריבית, מתמוטט ולא קם. זאת אומרת, יש פה חומרה גדולה מאוד של איסור ריבית. בגמרא במסכת במציאה דף עיני עמוד ב', הגמרא אומרת, תניא, רב שמעון אומר, מלווה ריבית, יותר ממה שמרוויחים מפסידים. גם בגמרא מסכת סוכה דף כ"ט, הגמרא אומרת, בשביל
ארבעה דברים נכסי בעלי בתים נמסרים למלכות. אחד מהדברים זה בגלל שמלווים בריבית. גם בשולחן ערוך בסימן קוף סמך כתוב בשולחן ערוך כך, צריך להיזהר בריבית וכמה לאווים נאמרו בו, ואפילו הלווה הנותנו והערב עוברים גם כן. ומובא בשולחן ערוך בסעיף ב', כל הנותן בריבית נכסה מתמוטטים, וכאילו כפר באלוקי ישראל וביציאת מצרים. מה באמת הקשר בין אדם שמלווה בריבית לבין אדם שכופר ביציאת מצרים? הרי אדם שמלווה בריבית, בסך הכל הוא רצה להרוויח, אז הוא עבר על איסור. אבל איך הגעת לכפירה ביציאת מצרים? הרי כפירה ביציאת מצרים הוא דבר נורא. הרי הוא חיסרון באמונה, זה הדבר הבסיסי, אנחנו הרי מזכירים כל הזמן את האמונה ביציאת מצרים. איך הגענו שאדם שמלווה בריבית כאילו כפר ביציאת מצרים? בלשך הקדוש כתוב כך, אדם המלווה והלווה חשובים ככופרים ביציאת מצרים, כי המלווה בריבית חושב שהרווח וההצלחה תלויים בטבע. אז למה אדם שמלווה בריבית או לווה בריבית, הוא אומר, תראה, ההצלחה תלויה בטבע. כסף מביא כסף, ממון מרוויח ממון. ואיננו יתברך מוריש ומעשיר בהשגחה להקים מאפר דל והפכו. זאת אומרת, הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא מוריש ומעשיר. וזה כאילו כפר באלוקי ישראל שהוא לבדו המשגיח. וכופר גם כן ביציאת מצרים, שביציאת מצרים היה מופת גלוי לכל העמים שאין טבע בעולם. כי הקדוש ברוך הוא שינה את כל ענייני הטבע, ואין הטבע העולם השפל עומד בפניו. זאת אומרת, הסמל של השגחה פרטית זו יציאת מצרים. כשיש הלוואה בריבית, המלווה והלווה מראים, אנחנו לא מאמינים שהכל בידו ממנו יתברך. אנחנו מאמינים שיש משהו גשמי, כסף מביא כסף. וזה בעצמו הכפירה ביציאת מצרים. בוא נראה מה כתבו גדולי האחרונים על חומרת איסור ריבית. בגרא כתוב שעוון ריבית היא עבירה תמידית ביום ובלילה. איסור ריבית זה עבירה שהיא תמידית, 24 שעות. וגם ביום כיפור, כשאדם עומד ובוכה ומתוודה על, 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 על כל האיסורים, ובכלל זה איסור ריבית, אבל כשיש בידו איסור ריבית, הוא עובר על זה, המונה מתקתק. המסילת ישרים, הרמח"ל כותב, כל שכן עוון הריבית שהוא גדול, והרי הוא ככופר באלוקי ישראל, ואמרו על הפסוק, בנשך נתן ותרבית לקח, וחי לא יחיה, שהוא לא חי לתחיית המתים, כי הוא והאבק שלו משוקץ ומתועב בעיני השם. אומר המסילת ישרים, ואיני רואה צורך להאריך בחומרת איסור ריבית, שכבר אימתו מוטלת על כל איש ישראל. תראו בספר חסד לאלפים, על אור החיים סימן קוף נון וב, הוא כותב ככה, שהאוכל דבר גזל וגניבה ריבית ועושק, אין תפילתו נשמעת. לפעמים אדם מתפלל, מתפלל, מתפלל ולא נענה. אחד הדברים שיכולים להיות, שאדם יש בידו דבר גזל, עושק וריבית, ואז אין תפילתו נשמעת. יש בספר כיסא דוד, למרן החידה, הוא כותב שם כך, באופן שהמלווה בריבית נכסה מתמוטטים, הוא ביתו אינו ראוי לברכה. לפי זה, מלווה בריבית, אין ביתו מזומה לברכה, ונכסה מתמוטטים ואינם עולים. והן בעוון עין רואה ואוזן שומעת, כבה בתים מלאים עושר וכבוד, פתאום באו למקרה ופגע, והיו לשמה כרגע, וזה בעבור הריבית כי מענו לדעת ולהאמין בתורה. שימו לב מה מוסיף הרב חידה, הוא ממש ניכר בחוש הראות. רואים את זה ממש בחוש, שאלה שמלווים בריבית, מתמוטטים שלא כדרך הטבע. וזה העונש בעולם הזה, לא הוזרעו עד עולם. כך לשון החידה עליו השלום, בספר כיסא דוד. בספר צוואה מחיים, לגאון רבי חיים פלאג'י, הוא כותב כך, צריך האדם להיזהר במסעו ומתנו שלא ייכשל באיסור ריבית, שזה איסור חמור מאוד. ואמרו רבותינו, שהוא לא יקום מתחיית המתים וגם יורד מנכסיו. לכן כל אחד יתייעץ עם תלמידי חכמים, שיסדרו את עסקיו כדין, ושלא יהיה בזה איסור ריבית, ובייחוד בענייני שטרות, וכך יתברכו נכסיו. יש כמה סיפורים שהבאתי פה בספר, כמה סיפורים יפים שמלמדים
על חומר איסור ריבית. אל הגאון רבי עקיבא איגר הגיעו בעלי דינים. מה היה? התובעים היו בניו ובני משפחה של אדם שנפטר זה עכשיו, ופרנסתו הייתה מהלוואות שהוא הלווה בריבית. הם באו ללשכת הרב ורצו לתבוע מאנשי החברה קדישה שביקשו הרבה כסף על הקבר. נגיד כל בן אדם שנפטר, נגיד מבקשים על הקבר סכום 1,000 שקל. הם ביקשו 10,000 שקל על הקבר של אבא שלהם. וזה מחיר הרבה הרבה יותר מהמקובל בשוק. פתאום בני המשפחה היו בטוחים שרבי עקיבא יצדיק אותם. הרי יש פה עוול שניכר לעין. במקום 1,000 שקל, 10,000 שקל. אבל להפתעתם הרבה של בני המשפחה, הצדיק רבי עקיבא איגר את המחיר הגבוה. ואמר, המחיר שהם ביקשו ממכם בשביל אביכם, הוא המחיר הנכון. זה המחיר האמיתי. והוא אמר כך, כל מי שנקבר בקבר ועתיד לחיות בתחיית המתים, הרי הקבר שלו נמכר רק לזמן מוגבל, אבל אבא שלכם, כיוון שהיה מלווה בריבית, הרי הוא לא יחיה לעתיד לבוא. ואם כן, הוא קונה את הקבר הזה לנצח. צריך לרשום את זה בטאבו. הוא רושם את זה, הוא קונה את זה לנצח. ואם כן, זו הצדקה שהחברה קדישה גובה ממכם סכום גבוה מאוד. זה רק להמחיש לנו עד כמה העניין של ריבית, עד כמה הוא חמור, להמחיש את הנקודה שאינו קם בתחיית המתים. אני כתבתי עוד סיפור יפה. היו חובות כבדים שרבצו על בני ירושלים, והקהילה החליטה לשגר שני מאורות הגדולים, את הגאון מארית אלגזי והגאון רבי יעקב חזן, לאסוף כספים לכיסוי החובות. כשהם הגיעו לעיר של הגאון חתם סופר והפרנס רבי דן קראו לו, להצלחת שליחותם, כשהם יצאו מהעיר, הם יצאו ללוות אותם. לפני שנפרדו מאותה העיר, הוציא מארית אלגזי סכום כסף גדול, ומסר אותו לעשיר רבי דן, ואומר, זה, קיבלתי את הכסף הזה, והכסף הזה הוא לא כשר. אני לא רוצה לתמות את ירושלים, תחזירו לו את הכסף. רבי דן לקח את הכסף, והחזיר אותו לתורם. אותו תורם, שעשה את כל הכסף שלו, מהלוואות בריבית, הוא נפגע מאוד. נפגע מאוד, וכעס. אומר, מה פתאום, אני רוצה לתרום, ולא רוצים לקבל? הוא אומר, על אפו ועל חמתו, הכסף הזה ישמש את הרב בבית מדרש שלו בירושלים. מה הוא עשה? עזב את כל העסקים שלו, ועלה לארץ ישראל, ובעוד מארית אלגזי אוסף כספים לחול, בחול, הוא הגיע העשיר הגדול, שהכסף שלו הגיע בריבית, נכנס לישיבת המקובלים בית אל, שמארית אלגזי עמד בראש הישיבה, והציע לגבי להחליף את כל הריהוט. איזה ריהוט ישן יש לכם? בואו נחליף את כל הריהוט, הגבאים שמחו על ההצעה, ולשמחת הגביר לא הייתה גבול. כששב מארית אלגזי מהשליחות, עלה לבית המדרש, והוא רואה כל הריהוטים חדשים, כל הבית מדרש נעשה בצורה כל כך יפה, מחודשת, מיד הוא ניגש ואמר, תוציאו מיד את כל הריהוטים. יש ריח של טומאה, נודף מהם, אי אפשר ללמוד, תורה לומדים בטהרה. הכסף הזה הגיע בריבית. זה סיפור שמספרים על מארית אלגזי. תראו עוד סיפור יפה, שסיפרו על שר התורה, רב חיים קניבסקי שליטה. רב חיים קניבסקי נזהר מאוד מחשש איסור ריבית. מהסיבה הזאת הוא מנהל את החשבון הבנק שלו רק בבנק הדואר, ששם אין חשש ריבית. וגם בשאר ההנהגות שלו מאוד מאוד מקפיד בעניינים של ריבית. סיפרה הרבנית עליה השלום, יום אחד הזמינו את מרן רב חיים קניבסקי להיות סנדק בברית. הנהג שבא לקחת אותו ברכב היה בעל תשובה. רבנו התיישב ברכב, הנהג מנסה להתניע את הרכב, המנוע שותק, המנוע לא מתניע, אי אפשר לנסוע. הנהג מנסה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לא עוזר כלום. הרכב מסרב לנוע ממקומו. בלית ברירה הלך רב חיים קניבסקי לרכב אחר, והסיע אותו לאיפה שהוא צריך, שם הייתה נסיעה טובה כרגיל. מאוחר יותר התברר כי רכבו של הבעל תשובה קנה לו אביו מכספים שהרוויח באמצעות ריבית. ומן השמיים שמרו על רבנו שלא ייהנה מכסף של איסור. מה באמת הטעם שאסור ללוות בריבית?
יש הרבה טעמים לזה. אחד הטעמים שהתורה אסרה להלוות בריבית, בכדי שיתחזק מידת החסד בעולם. ועל ידי כך התנהג הקדוש ברוך הוא עם כל העולם כולו בחסדו. כך כותב רבנו החפץ חיים בספרו אבת חסד. ובאמת, הרבה אנשים חושבים שאיסור ריבית זה רק שהלווה נהנה, מפסיד, אבל מלווה נהנה. אני יש לי מיליון שקל, אני מלווה למישהו מיליון, אני מקבל 200,000, אני נהנה מההלוואה, הוא מסכן מפסיד שהוא צריך להוסיף 200,000. אבל זו לא הנקודה. באמת לפעמים הלווה לוקח את ההלוואה ועושה ממנה פי שלוש, ומה שהוא משלם ריבית זה כסף קטן, כי בסוף הוא הרוויח. אבל עיקר הטעם כדי לחזק את מידת החסד בעולם. רבנו החפץ חיים כותב, שתדל כל אדם להפריש מהרווח שהוא מרוויח, לעשות מזה גמח, שכל אחד ואחד שצריך איזה הלוואה לכבוד שבת, איזה הלוואה קטנה, או אם הצליח לאסוף הרבה, אז יכול להיות גם הלוואות גדולות, אבל בזה שהוא מלווה לאחרים, הוא מקיים מצוות עשה דאורייתא, אם כסף תלווה את עמי, ואחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון בו לשמיים. חפץ חיים כותב בספר אבת חסד, מה טוב היה אם העניין הזה היה מתפשט בעם ישראל, שכולם הזדרזו למצווה הזאת להלוות כסף לאחרים, ועל ידי זה היה מתמלא כל העולם כולו מידת החסד, וממילא היו מתבטלים כל התלאות וכל הצרות מן העולם. עד כדי כך חשוב המושג להלוות לאדם שצריך את ההלוואה. הוסיף מרן החפץ חיים בספרו אבת חסד לבאר את גודל המעלה של אדם שמלווה את הכסף שלו לאחרים, והוא אומר שטוב שאדם יפריש איזשהו סכום כסף שיהיה מיוחד להלוואות, וכך לא יהיה קשה לו להלוות. כי ברגע שאדם לוקח את זה מהשוטף, קשה לו להלוות. אבל אם אדם מייחד איזה סכום כסף, שהוא בעצם מזה מפריש אותו מיוחד להלוואות, גמרנו, הוא יפריש אותו פעם אחת, וזה כל הזמן הולך להלוואות, יותר קל לאדם לעשות כן, ואז הזכות היא גדולה מאוד, שכל הזמן הוא עוסק בלהלוות לאחרים. עוד הוסיף החפץ חיים, דבר חשוב מאוד לכולנו לדעת, שהחפץ חיים כותב, שהרבה פעמים בן אדם, נפטר לו איזה קרוב משפחה, אביו, אמו, והוא רוצה לעשות משהו לעילוי נשמת. אז יש אנשים שעושים מצבה של שיש יקרה, מפותחת בפיתוחי חותם, ציצים ופרחים הרבה, ויש גם מוסיפים עצים וכל מיני נטיעות יפות, ומפזרים הרבה כסף, והם חושבים שהם עושים להתרוח לנפטר. אבל באמת, נפש הנפטר אחרי שהיא נפרדת מהעולם, שם הוא מכיר בעולם האמת, שהדברים האלה אין להם שום משמעות. וכל התכלית הנרצה זה תורה, מצוות ומעשים טובים. כי שם אדם רואה שזאת היא הסחורה היקרה המהלכת בכל העולמות, ובעבור זה התנהג האדם לאור באור החיים. אז הוא אומר, הכי טוב, במקום להשקיע במצבות יקרות, בעצים ופרחים, לשים מסביב לקבר, חשוב מאוד, או שאדם קונה ספרי קודש ושם את זה בבית המדרש שילמדו בזה תורה, או לעשות גמח קבוע לעילוי נשמת האבא, או הקרוב משפחה שעושה לעילוי נשמתו, ובזה היה מתעלה נפשה מאוד. כי כל הלוואה והלוואה שנותנים, נעשה נחת רוח לנפטר, שמקיימים בזה מצוות עשה דאורייתא, שאדם מלווה כסף לעני, ולא לוקח ריבית, וזה זכות גדול לעילוי נשמת הנפטר. והוא מוסיף עוד יותר. אומר החפץ חיים, כמה תועלת יש לעילוי נשמת הנפטר, כשאדם עושה חסד לעילוי נשמתו. הרי כל אחד ואחד רוצה שהקדוש ברוך הוא יתנהג עם הקרוב משפחה שלו במידת החסד ומידת הרחמים. ועל ידי שאדם מרחם על האחרים ומלווה להם בעת דוחקם, על ידי זה גם הקדוש ברוך הוא מרחם על הנפטר, והוא מעריך מאוד מאוד כמה נחת רוח יש לנפטר שעושים דברים לעילוי נשמתו. ועוד נקודה אחת בחשיבות שאדם שמלווה שלו בריבית. באמת צריך לדעת שאדם שמלווה את הכסף שלו למי שצריך הלוואה, הרי זו השמירה המעולה ביותר לממונו. וזה גמרא במסכת בבא מציע דף ע"ה. תניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, כל מי שיש לו מעות ומלווה אותם שלא בריבית, עליו הכתוב אומר, כספו לא נתן בנשך ושוחד הנקי לא לקח, עושה אל אלו ימות לעולם. רואים מהגמרא
שאדם שמלווה את הכסף שלו ללא ריבית, מובטח לו שלא יתמוטט. אם כן, הביטוח האמיתי לכסף שישמר, זה שאדם מלווה כסף שלא בריבית. זה חברת ביטוח. ביטוח שמי חתום על זה? רבי שמעון בן אלעזר אומר, בגמרא מסכת במציאה דף ע"ה, זה המקור. אז תשימו לב רבותיי, איזה זכות זאת שאדם שמלווה שלא בריבית. הייתי רוצה רבותיי לזכור בפניכם את כל הסוגים השונים של ריבית בקצרה, ואחר כך אנחנו נפרט דבר דבר עם דוגמאות. הריבית שאסורה מן התורה היא מכונה ריבית קצוצה. מה זה ריבית קצוצה? ריבית קצוצה הכוונה חתוכה, ברורה, מוסכמת. יש שני תנאים שאם הם מתקיימים, הריבית היא אסורה מן התורה. השני תנאים הם כך, קודם כל שיש הלוואה ביניהם. יש פה מלווה שנותן, ויש פה לווה שמקבל, זאת אומרת, זה הלוואה, ולא בצורה של ביזנס, ולא בצורה של שכירות, אלא בצורה של הלוואה. אני מלווה לך 1,000 שקל, תחזיר לי 1,200 שקל. זה נקרא ריבית קצוצה, שהיא אסורה מן התורה. אבל צריך עוד תנאי, כדי שזה יהיה ריבית דאורייתא, שבזמן ההלוואה, מסכמים על התוספת. זאת אומרת, אני מלווה לך 1,000,000 שקל, ואני קוצץ איתך, חותך, מסכם ברור, אתה מחזיר לי 1,200,000. ברגע שיש פה לווה ומלווה, וגם מסכמים מראש, הרי זה אסור מן התורה. מה לא מן התורה, למשל, כדי להבין מה זה קצוצה? למשל, אם אמרתי לך, אני מלווה לך 1,000,000, ותחזיר לי 1,000,000, ואחר כך אתה מעצמך הוספת לי בונוס של 10,000 שקל, זה לא דאורייתא. דאורייתא זה סיכמנו, קצצנו מראש. אני חייב להדגיש רבותיי, שריבית קצוצה קיימת גם באוכל. שאל אותי מישהו, איפה זה כתוב? מאיפה יודעים שגם באוכל יש ריבית קצוצה? אמרתי לו, זה כתוב במשהו מאוד מאוד קדום, בתורה הקדושה. לא תשיך לאחיך נשך כסף, נשך אוכל. נשך כל דבר אשר ישך, הרי כתוב בתורה בפירוש, נשך אוכל. דוגמה פשוטה, בן אדם יש לו נס קפה, והוא השתמש בו כבר חצי, אז יש פה חצי קופסת נס קפה. השכן אומר לו, תשמע, בוא תביא לי את הנס קפה, ואני אחזיר לך. אומר לו, תראה, אני לא מקבל נס קפה פתוח, אני רוצה שלם. קח את החצים, תחזיר לי שלם, סגור. יש פה איסור מן התורה. יש פה לווה ומלווה, וגם יש פה תוספת שקצצתי מראש. אני נתתי לך חצי, אתה תחזיר לי שלם. הרי זה אסור מן התורה. ריבית קצוצה, אם מישהו עבר ועשה אותה ריבית דאורייתא, כמו שהסברתי, חייב הלווה ליזום, וחייב המלווה, סליחה, חייב המלווה שקיבל, ליזום ולהחזיר את זה. דהיינו, אני הלוויתי לך 1,000 שקל, ואתה החזרת לי 1,200, וקצצנו מראש שיהיה תוספת של 200 שקל, קיבלתי את התוספת, השתמשתי בה, אני חייב, אחרי שנודע לי האיסור, אני חייב להתקשר ללווה, להגיד לו, בוא קח את ה-200 שקל שנתת לי, כי ריבית קצוצה, חייב להחזיר אותה, חייב, והיא יוצאת בדיינים. אם תובע את זה בבדין, בדין מחייבים את המלווה להחזיר. אם הלווה מוחל, מועיל מחילה כמו בגזל. דהיינו, הלוויתי לך 1,000 שקל, אמרתי לך תחזיר 1,200. החזרת 1,200, קיבלתי את ה-200 שקל, אחרי שנה שמעתי שיש איסור ריבית, אני בא ואומר לך, תשמע, אני רוצה להחזיר לך את ה-200, אתה אומר לי, אני מוחל. אם אני מוחל, נגמר. הוא מוחל, אז כבר לא צריך להחזיר את זה. למה? מועיל מחילה כמו בגזל. עד כאן ריבית דאורייתא, זה המושג. אחר כך נפלפל בזה ונסביר את כל הדוגמאות המעשיות שיש בריבית קצוצה. סוגי ריבית, האסורים מדרבנן, יש סוג ראשון, תוספת שלא סיכמו עליה בשעת ההלוואה. מה זאת אומרת? אני הלוויתי לך 1,000 שקלים, אמרתי לך תחזיר לי 1,000 שקלים. אני אחר כך מיוזמתי, אני הלווה, מיוזמתי, הלכתי למלווה, אמרתי לו, כל הכבוד של ותן 1,000 שקל,
אני רוצה להוסיף לך 20 שקל. 20 שקלים אני רוצה להוסיף לך, אני מיוזמתי הפרטית. זה איסור דה רבנן של ריבית. כי הוספתי בשביל ההלוואה 20 שקלים, והגם שלא קצצנו מראש, זה אסור מדרבנן. בפוסקים מבואה חידוש יותר גדול. אם אני מוסיף לו בשעת הפיראון, אפילו שהוא לא מפרש שכוונתו לשם ריבית, וגם בליבו אין ריבית, אבל בכל זאת אסור, הסיבה היא כיוון שתוספת בשעת הפיראון, אסורה מצד מחזק ריבית. היינו, זה נראה כמו ריבית. הסוג ראשון של ריבית אסורה מדרבנן, יש פה הלוואה, המלווה הלווה ללווה 1,000 שקל, תמורת 1,000 שקל בחזרה, הלווה מיוזמתו, כהכרת הטוב או לכל סיבה אחרת, הלך והוסיף לו 50 שקלים עבור ההלוואה, זה נקרא ריבית דרבנן, כי לא סיכמו עליה מראש. סוג שני של ריבית שאסורה מדרבנן, ריבית שבאה בעקבות מקח וממכר. זאת אומרת, ריבית שלא באה בצורה של הלוואה, אלא ריבית שבאה בצורה של מקח וממכר, ואני נותן לך תוספת עבור ההמתנה, זה ריבית שאסורה מדרבנן. אחת הדוגמאות הכי מצויות, זה קנייה ומחירה של מוצרים, כשמוצגים שני מחירים, ממזומן ותשלומים. ניתן דוגמה. בן אדם הולך לקנות מכונת כביסה. אומר לו, המוכר תראה, אם אתה משלם מזומן, המכונת כביסה תעלה לך 1,800 שקלים. אם אתה רוצה שאני אפרוס לך את התשלומים, נגיד לשישה תשלומים, המכונת כביסה תעלה לך 2,000 שקלים. ברגע שאתה הולך ולוקח את המכונת כביסה בתשלומים, אתה עובר על איסור ריבית. כי הוצג לך מכונת כביסה ב-1,800 שקלים במזומן. ו-2,000 שקלים, למה יש פה תוספת 2,000 שקלים בתשלומים? כי המוכר ממתין על הכסף. על ההמתנה הזו, אתה מוסיף עוד 200 שקלים. ההמתנה הזאת נקראת ריבית. למה היא נקראת ריבית דרבנן ולא ריבית דאורייתא? למה היא נקראת ריבית דרבנן ולא נקראת ריבית דאורייתא? בגלל שאין פה הלוואה בין המקונה למוכר, אלא יש פה מקח וממכר. כיוון שזה מקח וממכר, זה אסור רק מדרבנן. סוג שלישי של ריבית שאסורה רק מדרבנן, איסור הלוואת שאה בשאה. מה זה איסור שאה בשאה? בגמרא זה כינוי שנזכר בגמרא. הגמרא אומרת, אם יש אדם שרוצה להלוות לחבר שלו שאה של חיטים, שאה זה סוג של כמות, נגיד כמו 4 קילו חיטים, והוא מחזיר לו 4 קילו חיטים, אותו סוג, אותו משקל, אותו דבר, אסור לעשות כן. וזה מכונה בגמרא איסור שאה בשאה. אסור מדרבנן. למה מדרבנן? כי בעצם מן התורה אין פה שום תוספת. הלוויתי לך שאה של חיטים, החזרת לי שאה של חיטים, אין פה שום תוספת. למה רבנן אסרו את זה? רבנן אסרו את זה, שמא יעלה המחיר, אולי יעלה המחיר של החיטים מזמן ההלוואה, זמן הפיראון, ונמצא שהוא מחזיר לו יותר. אני אתן דוגמה, אם אני הולך לחבר שלי, ואני אומר לו, תשמע, אני רוצה ממך ארגז של קוקה קולה בהלוואה. החבר אומר לי, אין בעיה, אני אתן לך ארגז של קוקה קולה בהלוואה, ברגע שאתה מחזיר לו את ארגז קוקה קולה, אז אולי המחיר מזמן ההלוואה, עד זמן הפיראון עלה, וארגז קוקה קולה בזמן ההלוואה היה שווה 40 שקלים, עכשיו הוא שווה 50 שקלים, נמצא שיש פה תוספת. אם יש פה תוספת, יש פה איסור שאה בשאה, וזה אסור מדרבנן. עוד פעם, למה זה רק דרבנן רבותיי, ולא דאורייתא? זה דרבנן ולא דאורייתא, בגלל שלא קצצנו בזמן ההלוואה. כיוון שלא קצצנו בזמן ההלוואה, לכן זה רק דרבנן. האיסור הזה קיים בכל דבר, חוץ מאותו מטבע של אותה מדינה, יש איסור שאה בשאה. למשל, אדם שרוצה להלוות מטבע חוץ בכל מדינה, שזה נקרא מטבע חוץ, פה בארץ ישראל, השקלים זה מטבע יוצא. מותר להלוות 1,000 שקלים, תמורת 1,000 שקלים בחזרה, כי המטבע יוצא פה בארץ,
הוא שקל, אבל אסור להלוות 1,000 יורו תמורת 1,000 יורו. למה? זה איסור שאה בשאה. כי פה בארץ יורו הוא כמו פירות, הוא כמו אגז קוקה קולה, הוא כמו שאה של חיטים. אבל אנחנו נראה שיש אופנים שמותר ללוות שאה בשאה. אני רק מסביר בינתיים מה האיסור שאה בשאה. הרבה אנשים שאלו אותי, למה איסור שאה בשאה הוא לא מן התורה? לא מבינים למה. בסופו של דבר, יכול להיות שאתה תקבל יותר. כי כשהלוות את הארגז קוקה קולה, זה היה שווה 40 שקל. אחר כך החזרת, שווה 50 שקל. התשובה, מאחר והולכים אחרי זמן ההלוואה, לכן לא אסור מן התורה. כי בזמן ההלוואה, אמרתי לך, תלווה לי ארגז קוקה קולה, ותקבל בחזרה ארגז קוקה קולה. זאת אומרת, בזמן ההלוואה לא היה פה תוספת. אם בזמן ההלוואה לא היה פה תוספת, לכן זה אסור רק מדרבנן. סוג רביעי של ריבית שאסורה מדרבנן, זה נקרא ריבית מוקדמת. מה זה ריבית מוקדמת? עד עכשיו אנחנו לומדים שריבית זה משהו שקורה בזמן ההלוואה. אני מלווה לך ואתה נותן יותר. או זמן הפירעון. אני מלווה לך, ואתה בזמן הפירעון נותן יותר, אם לא קצצנו מראש את דרבנן. אבל יש סוג ריבית שזה בכלל לפני ההלוואה. וזה מבואר במשנה במסכת בבא מציעא, דף עיני עמוד ב'. מה זה נקרא ריבית מוקדמת? מה פירוש? אני רוצה ללוות מהחבר שלי, אני רוצה ללוות ממנו סכום של כסף. אני יודע שהחבר שלי קצת קשה להוציא ממנו כסף. זה צריך הרבה להקות בסלע עד שיצא קצת מים ממנו. אז מה אני עושה? אני מיישר את השטח לפני. בחנוכה אני קונה לו איזה חנוכיה יפה. ט"ו בשבט מביא לו סלסלה של פירות. ובפורים משלוח מנות. ואז אני מיישר את השטח, ואז אני בא אליו אחרי פורים, אני אומר לו, תשמע, אני צריך ממך הלוואה. זאת אומרת, זה נקרא ריבית מוקדמת כל מה שקרה פה. גם החנוכיה וגם הפירות ובשבט וגם משלוח מנות, זה ריבית מוקדמת. היינו, נתתי את זה בשביל להכין את השטח, בשביל שאני אוכל לבקש ממך הלוואה ותסכים לתת לי הלוואה. זה נקרא בלשון המשנה ריבית מוקדמת. אנחנו נראה באיזה אופנים אסור ובאיזה אופנים מותר. נראה את זה רבותיי בהמשך. יש מושג שנקרא ריבית מאוחרת. מהי ריבית מאוחרת? ראובן נתן לשמעון הלוואה בסך 10,000 שקלים. שמעון החזיר לו את ההלוואה. ברגע שיחזיר לו את ההלוואה, חוץ מ10,000 שקלים, הוא הלך ונתן לו מתנה אחרי שפרע לו את ההלוואה, הלך וקנה לו מתנה, מחזור. סידור לפסח, והוא כותב שמה, לכבוד ידידי הדגול, בתודה עבור ההלוואה. זאת אומרת, הוא נותן לו אחרי שכבר הוא פרע את ההלוואה, נותן לו מתנה מיוחדת, והתנה המיוחדת הזאת היא בשביל ההלוואה. זה נקרא ריבית מאוחרת. היינו, הייתה כבר הלוואה, היה פירעון, ואני נותן לו בשביל ההלוואה, ריבית מאוחרת. זה סוג חמישי של ריבית. אנחנו נסביר את הפרטים בהמשך השיעורים. ריבית דברים, זה סוג ריבית שישי. סוג שישי של הלכות ריבית, של איסורי סוגים של ריבית, ריבית דברים. מה זה ריבית דברים? עד עכשיו כל מה שלמדנו זה תוספת שהיא ממשית. זאת אומרת, או כסף, או אוכל, או מתנה שאוסיף הלווה למלווה עבור הלוואה. בגמרא יש חידוש גדול. יש מושג של ריבית דברים. איפה לומדים את ריבית דברים? בגמרא במציע דף ע"ה, הגמרא אומרת שאפילו בדיבור יכול להיות ריבית. הגמרא אומרת, לומדים את זה מהכתוב, כל דבר אשר ישך, לא תשיך לאחיך, נשך כסף, נשך אוכל, נשך כל דבר אשר ישך, דיבור. מה זה דיבור? אם הלווה לא היה רגיל להקדים שלום למלווה. עכשיו, אחרי שקיבל את ההלוואה, הוא פוגש אותו, אומר לו, שלום עליכם. מאוד מאוד חביב, עם חיוך מפה לאוזן. זה ריבית דברים. עד עכשיו לא היית רגיל להגיד לו שלום,
אתה אומר לו שלום בשביל הלוואה, זה אסור. או הלווה מברך ומשבח את המלווה בפניו עבור ההלוואה, גם זה אסור מצד ריבית. אז זאת אומרת, המלווה נתן 10,000 שקל ללווה, הלווה כל פעם שפוגש אותו, אומר לו תודה רבה, תזכה למצוות, ממש הצלת אותי, או בזמן ההלוואה, או בזמן הפיראון, או סתם במשך שההלוואה נמצאת עדיין בידו, זה נקרא ריבית דברים. וריבית דברים לרוב השיטות אסורה מדרבנן, מיעוט מהשיטות בראשונים זה אסור מן התורה. אבל ריבית דברים היא הריבית הכי קלה, וזה נלמד בהמשך את כל הפרטים של ריבית דברים. הייתי רוצה רבותיי להסביר ממש בקצרה כמה חשוב היתר עסקה. היום בימינו כמעט לא שייך להתנהג על פי ההלכה מבלי להשתמש ביתר עסקה. יש מקרים שיש חשש של איסורי ריבית מן התורה, יש מקרים שיש חשש של איסורי ריבית מדרבנן, אבל היתר עסקה הוא מציל הרבה הרבה מחששות שיש בהלכה בנושא של ריבית. לפעמים יש בנושא של קנייה בכרטיס אשראי, שכירות דירה, קנייה דירה, שכירות של פועל, כל מיני דברים שיכול להיות במחששות של ריבית, מומלץ שכל אחד ואחד יחתום על שטר יותר עסקה. לפעמים ניצולים ממש מאיסור ריבית, ולפעמים הוא רק ליתר ביטחון או לצאת מדי כל מיני ספקות. אבל צריך לזכור, ישנם תנאים מסוימים שמבוארים בפוסקים, שבלעדיהם אי אפשר לסמוך על יותר עסקה. יש אנשים חושבים שיותר עסקה הוא מתיר הכל הכל, זה לא נכון. צריך לעשות שאלת חכם על כל עסקה שאדם רוצה לעשות, וגם עוד דבר חשוב לדעת, כל אדם שחותם על שטר היתר עסקה, חשוב להבין את העיקרון של היתר עסקה. יש פוסקים שסוברים שאם אדם לא מבין את העיקרון של היתר עסקה, היתר עסקה לא עוזר אפילו אם חותמים. למעשה, רוב הפוסקים בדורנו סבורים שאם אדם חותם על היתר עסקה, זה שטר. מי שחותם על שטר, חותם ערבות והוא לא מבין מה המשמעות של ערבות, הוא משלם ואחר כך מסבירים לו מה המשמעות של מה שהוא חתם. זה נוהג שבעולם. לכן באמת מועיל, אבל כדאי לדעת מה העיקרון של היתר עסקה. אני אגיד לכם את העיקרון בשתי משפטים. אדם שחייב לחבר שלו כסף או חפץ על ידי הלוואה, אסור להוסיף לו כסף או מתנה מזמן הלוואה עד שעת הפיראון. גם קודם ואחרי, למדנו שיש מושג של ריבית מוקדמת וריבית מאוחרת, ואם אדם עושה את זה, הוא עובר על איסור ריבית החמור. אבל אדם שמקבל פיקדון מהחבר, דהיינו שאחריות הפיקדון נשארת על הנותן, זה שנתן עדיין, המלווה נקרא לו, עדיין האחריות של הפיקדון נשארת על הנותן, מותר להוסיף לחבר כשהוא מחזיר את הפיקדון. למה? כי אין פה הלוואה. ריבית קיימת רק בהלוואה. העיקרון של היתר עסקה הוא לשנות את מהות העסקה מהלוואה שיש פה בין הצדדים לפיקדון. ואם זה הופך את זה לפיקדון, אין פה ריבית. זה בהסבר של ממש בקצרה מה זה העניין של היתר עסקה. לכן מאוד מאוד חשוב שכל בן אדם ונאדם ילמד בקצרה מה זה היתר עסקה, יבין את העיקרון של היתר עסקה, וכל אחד שיחתום על שטר של היתר עסקה. ובנוסף לזה, כל שטר, הסכם, חוזה, שיש פה איזשהו חשש ריבית, יכתוב, ההסכם כפוף להיתר עסקה שנמצא בבית שלי, ברחוב פלוני אלמוני, שאז על ידי זה הופך היתר עסקה פרטי לכל, שהוא לכל הדעות. זאת אומרת, אני עושה את זה על כל עסקה, על כל דבר שאני קונה דירה, מזכיר דירה, חותם הסכם עם עובד, ואני כותב שזה כפוף ליתר עסקה שנמצא אצלי בבית, ואז באמת מרוויחים שבאמת הדברים נעשים על פי ההלכה. הייתי רוצה להתחיל בריבית קצוצה. כמה וכמה פרטים על ריבית קצוצה. הסברנו בתחילת השיעור שריבית קצוצה היא אסורה מן התורה. מה זה ריבית קצוצה? הסברנו, כל הלוואה שיש בין המלווה ללווה, וקוצצים, מסכמים, חותכים לפני כן שיש תוספת, שהלווה צריך להוסיף עבור ההלוואה, זה נקרא ריבית קצוצה. ואמרנו שני תנאים צריכים להיות,
צריך להיות גם הלוואה וגם שיקצצו. זאת אומרת שיסכמו מראש בזמן הלוואה שיש פה תוספת. יש לי משהו להוסיף בנקודה הזו. גם אם הלווה אומר שהוא נותן את הריבית למלווה במתנה גמורה, בלב שלם, לא בתורת ריבית, גם זה אסור. שהרי הסוחרים צריכים הלוואות בתדירות גבוהה. הרי הם נותנים את הריבית במתנה גמורה בלב שלם. למה? כי אם יש בן אדם שצריך לקנות סחורה במיליון שקל, ובלי המיליון שקל האלו, הוא לא יכול לזוז. אז כשהוא נותן את המיליון שקל, הוא מוכן לשלם עליהם עוד 200 אלף, כי מהמיליון הוא עושה 5. הוא עושה 5 מיליון. אז הוא נהנה מזה. זה משתלם לו. בכל זאת עשרה התורה. כך כותב הראש, אחד מגדולי רבותינו הראשונים. אבל בשעת לקיחת הריבית, אמר אני נותן לך במתנה, אסור לקבלו. שסתם ריבית שנותנים הסוחרים ועובדי האדמה, שצריכים ריבית ללוות, נותנים אותו במתנה גמורה בלב שלם, כדי שימצאו תמיד ללוות. רואים מהראש, שגם כשאדם נותן את הריבית במתנה גמורה בלב שלם, עדיין אסור מצד ריבית. אז אני רוצה לתת כמה שאלות ותשובות בקצרה, לדוגמאות של ריבית קצוצה אסורה מן התורה. אז בואו ניתן דוגמאות כדי להמחיש מהם הציורים המעשיים יותר של ריבית קצוצה שאסורה מן התורה. ראובן נתן הלוואה לשמעון סך 5,000 שקל. הוא אמר לו בזמן ההלוואה שההלוואה היא בתנאי, ההלוואה היא בתנאי שתוסיף לי קצת כסף עבור ההלוואה. והוא לא אמר לו כמה תוספת בזמן ההלוואה, רק הוא ביקש ממנו שהתוספת תהיה משהו, תוסיף. האם הוא עובר על איסור מן התורה? כל תנאי שהוא מוסיף, מבקש ממנו תוספת, גם אם הוא לא אומר כמה, ולא קבעו כמה הסכום, עצם הדבר שקבעו שיהיה תוספת וקבעו את זה בזמן ההלוואה, הרי זה ריבית קצוצה. וזה כתוב במאירי, בפירוש, שכל שיש תוספת, אפילו לא קצצו כמה, עצם הדבר שסיכמו בזמן הלוואה, שצריך להיות פה תוספת, זה ריבית קצוצה אסורה מן התורה. אני אתן דוגמה מעשית, שאני שומע אותה הרבה, ולכן אני מזכיר את זה פה בשיעור. אם המלווה אומר ללווה, תשמע, אני מלווה לך כסף, לא רוצה להרוויח עליך כלום. רק תדע לך, בבנק נותנים לי כך וכך, תן לי מה שהייתי יכול לקבל בבנק. פשוט שזה ריבית קצוצה אסורה מן התורה, הגם שלא קבעו את הסכום המדויק, זה שאנחנו מסכמים שתיתן לי מה שנותנים בבנק, זה ריבית קצוצה אסורה מן התורה. ניתן דוגמה שנייה. ראובן נתן לשמעון חצי חבילת טישו. אומר לו ראובן, נותן לשמעון, אומר לו ראובן, תשמע, זה בתנאי, אני לא מקבל טישו פתוח. מטעמי נקיות, סתירה לי, יש לו סיבות שלו. אתה מחזיר לי טישו שלם. אתה מקבל חצי חבילה, מחזיר לחבילה שלמה. פשוט שזה ריבית קצוצה אסורה מן התורה. הריבית קיימת בכל דבר. זה דוגמה שנייה. קחו דוגמה שלישית. ראובן נותן לשמעון הלוואה של סך 3,000 שקל. אומר לו, תשמע, יש לי תנאי. אם אתה רוצה לקבל ממני את ההלוואה, תן לבית כנסת פלוני 200 שקלים. האם זה נקרא ריבית קצוצה? התשובה היא, מבואר בשולחן ערוך, שאסור לאדם להגיד לחבר, אני מלווה לך כסף, בתנאי שתיתן סכום כסף לבית כנסת פלוני, תיתן סכום כסף לבית מדרש פלוני, ואפילו אם תיתן לגוי את הכסף, זה אסור מן התורה. כי כל שאני מוציא ממך, כל שאני מוציא ממך כסף עבור ההלוואה, הגם שאני לא נהנה אישית מזה, אלא אני מצליח אותך לתת את זה לבית כנסת או למקום מסוים, הרי זה ריבית קצוצה, האסורה מן התורה. דוגמה רביעית, שמעון ביקש הלוואה מראובן בסך 10,000 שקלים. ראובן סירב לתת לו את ההלוואה. כששמעון ראה שהוא מסרב לתת לו את ההלוואה, הוא אומר לו, תראה, אם אתה תיתן לי את ההלוואה, את 10,000 שקל, אני אקנה לך מתנה חשובה. בשל כך, הסכים להלוות לו. האם הוא עובר על איסור ריבית? רבותיי, אין הבדל בין אם המלווה ביקש את התוספת בשביל ההלוואה,
לבנים, הלווה הציע את התוספת או מתנה בשביל הלוואה. כל שהמלווה נתן את ההלוואה בשביל התוספת, הרי זה ריבית קצוצה אסורה מן התורה. זאת אומרת, לא משנה מי מציע. האם המלווה מציע או הלווה מציע, זה לא משנה. כל שמציעים תוספת בזמן ההלוואה, ובשל כך נעשתה ההלוואה, הרי זה נקרא ריבית קצוצה האסורה מן התורה. אני כתבתי שיש לציין שיש בנקים שהם מפרסמים שמי שיפתח אצלם חשבון יקבל מתנות מסוימות. בעצם זה ריבית. כי הרי המתנות שהבנק מציע, הוא מציע עבור ההפקדות שהלקוח מפקיד בחשבון. רק בגלל שלבנקים יש יותר עסקה, לכן זה בסדר. אבל אולי שהיה לבנקים יותר עסקה, גם הרעיון הפשוט הזה שהבנק מציע לך, תפתח חשבון אצלי, היינו, תלווה לי כסף ואני אתן לך מתנות, זה גם ריבית. כשלכל הבנקים בישראל יש יותר עסקה, אז אנחנו סומכים על היתר עסקה. שאלה נוספת, ראובן נתן הלוואה לשמעון בסך 10,000 שקלים. בשעת ההלוואה התנה איתו שייתן לו תוספת של 500 שקל בעבור ההלוואה. לימים נודע לראובן שהוא עבר על איסור ריבית, והוא קיבל ריבית קצוצה אסורה מן התורה. הוא שואל, אני קיבלתי 500 שקל תוספת על ההלוואה שנתתי. מה אני צריך לעשות בשביל לתקן את האיסור? תשובה, אם המלווה עבר על איסור ריבית, והוא קיבל ריבית קצוצה, חייב להחזיר את הריבית ללווה. אבל, אם המלווה מציע ללווה, הוא אומר לו, תראה, אני קיבלתי לך 500 שקל שהיא ריבית קצוצה אסורה מן התורה. אני מעוניין להחזיר את זה. אני רוצה לתת לך. והוא אומר לו, אני מוחה לך, מועיל מחילה כמו בגזל, ואפילו לצאת ידי שמיים לא צריך. כי זה שהצעת לו לקבל בחזרה את הריבית שהוא נתן, והוא בעצם מוחה לך, זה כמו בגזל, כמו בגניבה, שמועיל מחילה גם פה, ולכן זה בסדר. יש להדגיש שכל מה שמועילה המחילה של הלווה, זה אחרי שהדבר נעשה באיסור, ואז מועיל המחילה לתקן כמו בגזל. אבל חס ושלום, אסור לתת תוספת, אפילו שהוא נותן בתורת מתנה, כמו שכתוב בפירוש בשולחן ערוך. כל זה מדברים אחרי שזה נעשה, ונעשה בצורה של תיקון, שאני רוצה עכשיו לתקן את זה. שימו לב רבותיי, אחת השאלות הכי מצויות באיסור ריבית קצוצה, זאת אומרת שאנשים עוברים ממש על ריבית קצוצה, זה השאלה הבאה. שימו לב לזה. ראובן מעוניין לקנות מוצר חשמלי. יש ברשותו רק צ'קים. בעל החנות לא מוכן לקבל צ'קים. בלית ברירה, ראובן הלך לחבר שלו ואומר לו, תשמע, אני רוצה את המוצר הזה לבית, תעשה לי טובה. קח את הכרטיס אשראי שלך, תקנה את המכשיר החשמלי הזה בקרדיט. מה זה בקרדיט? חברת האשראי משלמת לבעל העסק מיד, אבל חברת האשראי גובה מבעל הכרטיס גם את התשלום וגם תוספת על כל תשלום ותשלום. אז על פריסת התשלומים, חברת האשראי לא עושה את זה בתור גמח, היא רוצה על זה כסף. אז זאת אומרת, בעצם אתה משתמש בקרדיט של מישהו אחר. האם מותר לי לקנות מוצר חשמלי או כל דבר אחר? ואני משתמש בכרטיס אשראי בקרדיט, שהכרטיס אשראי הוא לא שלי, הוא של מישהו אחר. צריכים לדעת רבותיי שלרוב הפוסקים, אסור לראובן להשתמש בכרטיס אשראי של חברו בקרדיט, ולשלם את מה שגובה חברת האשראי, ויש בזה חשש איסור מן התורה. ולדעת רוב הפוסקים, זה אסור ממש מן התורה. הפתרון הוא, שאתה ובעל הכרטיס, תעשו יותר עסקה, ואז אפשר להקל, אבל בתנאים מסוימים שנסביר אותם עוד רגע. קודם כל נסביר למה יש פה איסור ריבית. צריכים להבין שיש פה שתי הלוואות. יש הלוואה ראשונה בין חברת האשראי לבעל הכרטיס. בעל הכרטיס לקח מוצר ששווה 3,000 שקל. הוא משלם עליו 3,300. קודם כל יש פה איסור ריבית ברורה. למה באמת אפשר אם אני בעל הכרטיס? בגלל שיש לכל חברות האשראי יותר עסקה, הרבה מהפוסקים כותבים שאפשר לסמוך על זה. זה לא מוסכם על כולם. לכתחילה ראוי להימנע
שאדם לא יקנה אפילו בכרטיס אשראי שלו בקרדיט, אבל יש על מה לסמוך. אבל יש פה עוד דבר, יש פה הלוואה שנייה. אני ובעל הכרטיס אשראי. בעל הכרטיס אשראי בעצם הלווה לי 3,000 שקלים כדי לקנות את המוצר, ואני משלם לו 3,300. לא משנה שאת הכסף הזה הוא נותן לחברת האשראי, זה לא משנה. במציאות יש פה שתי הלוואות. ואם יש פה שתי הלוואות במציאות, אז בעצם הלוואה הראשונה, בעל הכרטיס עם חברת האשראי, יש יותר עסקה. הלוואה שנייה, אני ובעל הכרטיס, אין בינינו יותר עסקה, ואם אין בינינו יותר עסקה, הרי יש פה הלוואה שאסורה מן התורה. רק מה, אני ובעל הכרטיס, אם יש יותר עסקה, יש הרבה פוסקים שסוברים שאפשר לסמוך, ויש פוסקים שסוברים שצריך שיהיה ללווה איזשהו עסק. איזשהו עסק, אז יהיה אפשר להשתמש בכרטיס אשראי. עסק, יש פוסקים שכותבים שאפילו דירה היא נקראת עסק. יש אומרים שמכונית נקראת עסק. זאת אומרת, המושג עסק לעניין זה, הוא כולל בתוכו הרבה מאוד אנשים, ויש מתירים אפילו בלי שום עסק, להשתמש בכרטיס אשראי של חברו בקרדיט, בתנאי שיהיה יותר עסקה. אם אין יותר עסקה, אז כמו שהסברתי, בינך לבין בעל הכרטיס אשראי בקרדיט, יש הלוואה, והתוספת שאתה משלם לו, זה תוספת שהיא ממש ריבית קצוצה. בשיעורים הבאים, אנחנו נדבר על כל הסוגים של ריבית דרבנן. כל מה שלמדנו עכשיו בחלק האחרון של השיעור, זה הסבר שדוגמאות מאוד מצויות של ריבית קצוצה אסורה מן התורה.